אמא ואני לא מצליחים להיפגש. אז קבענו לעצמנו זמן ויסוצקיץ בחמש. אמא מניחה את הנייד בצד ומכינה ויסוצקיץ בלי קפאין עם עוגיה ליד. כמה דקות רק שנינו יחד נשב ונקשקש, ומה שלא נספיק נשלים מחר, אפשר גם בשש. קחו לכם זמן ויסוצקיץ עם הילדים בכל יום, בטעמים מפנקים וללא קפאין.